הגמרא בדף רגיל דף ז עמוד א, שהתורה מגיעה למקום נמוך, כמו שהמים יורדים למקום נמוך, ככה גם התורה, אין אדם שיש לו שפל ברך, שפל רוח, זה סיפור ידוע, אמר ישראל מאפתא, שרב ישראל מאפתא, רב אחד היה צריך להגיע עם כל החסידים שלו, והגיעו שבת לאיזה מקום, הגיעו שבת לאיזה מקום, ומגיע הגבאי, אמר לו כבוד הרב, בדקנו, יש כאן שני מקומות ריאליים, מה שנקרא, אקטואליים. מה? אמר, מקום אחד של איזה יהודי שהוא עשיר גדול, שלו בית יפהפה גדול, מתאים לעשות איש, הרבה חסידים, אפשר 220 אנשים להיכנס בפנים, יש לו גם אוכל בשפע, הוא עשיר גדול, והוא תלמיד חכם גם, דרך אגב, אבל יש בעיה אחת, הוא כל השבת מדבר על עצמו. כי אם את האנשים האלה, יש כאלה גם שדרשנים, אתה יודע, הדרשה מתחילה מהאני, ומסיימת בעני, הוא מספר כל הדרשה, סיפור אישי על עצמו, כל הלכה שהוא מזכיר, הוא אומר מה הוא נוהג, כאילו מעשה רב, מה הוא נוהג, מה הוא עושה, סיפר, וואה, אתה אומר, ריבונו של עולם, מה הולך כאן, מה זה חיים שכאלה, תגיד לי, מה ראינו אותך בחדר, מה, שמעתי פעם דרשה, זה יהודי בשבת חתן, רבותיי, 20 דקות חיבדו, שבת חתן, בבוקר, אחרי הקידוש, לא מדברים 20 דקות, 7 דקות זה כבר הרבה, אל תתקע את האנשים, אנשים רוצים לאכול, אחד עולה, דבר, אחד קם, אחד דבר, אחד קם, אפשר לאכול, תשחרר את האנשים, תגיד ברכה והצלחה, ישועה וורד כזה קטן, חתן קלה, בר מצווה, לא, אנשים תקועים, חביבי, הבן אדם יושב לך 20 דקות, כאילו עכשיו שבת הגדול, יושב לך עכשיו חבל הזמן, רק שנגיד, יש העניין להדביל את הכלים, אחי, תן להדביל את הקרקר בתחינה, כפרה עליך, תשחרר אותי בכלים, רגע, תשחרר את הנקודה, זה נקרא טקט, יש אנשים שסובלים מחוסר טקט, וואי, וואי, מה זה חוסר טקט, מה זה חוסר טקט, זה משהו מדהים הדבר הזה, כן, כאילו, הבן אדם לא קולט איפה הוא נמצא, לא קולט איפה הוא נמצא, אתה יודע, לפעמים אני מגיע להזכרות, יש אנשים שמדברים לפני. אתה יודע כמה זה אחד, תוקע את כל הערב, אתה יודע. אחד, אני רוצה להגיד שתי משפטים. ממתי משפט חצי שעה, כאילו כל מיני, ואז שתיים לשעה. מה אתה תקע את האנשים בגימטריות ועניינים. וזה הוא קורא בדף. אז יצא לי שהמנוח עליו השלום קראו לו משה. משה בגימטריה, זה כך וכך. ואשתו קראו לה קרולינה. קרולינה אהבה מאוד קלמנטינה. וזה מעניין, כי הבת שלה מנגנת במנדולינה. וחבל על מה? ואתה תקבל פצצה לפלסטלינה. בוא נה, הלו, הרגת את הבן אדם, די, תשחרר, תשחרר. בקיצור, אנשים בחוסר טקט, זה בעיה, בחוסר טקט. יש את הקטע של אני, כן, אני, כן, הוא קם בבוקר מודה אני לאני, מלך אני, חי וקיים, שחזרתי בי נשמתי וחמלה רבה אמונתי, ככה צריך שיהיה חווה, בקיצור ברוך אתה אני שלא עשה לי גוי, ברוך אתה אני שלא עשה לי עבד, אתה, ככה, וואי, זה מכה, זה מכה, זה אנשים שסובלים, כאילו, זה כאילו, אתה יודע, הכיר את זה שאתה עושה ברחוב, עד שאל מה עבר עליי, אני עובד, שמספר את הסדר יום שלו, לא משהו חדש, אתה יודע, כן, הייתי זה, חיכיתי בחום, בשמש, חזרתי עכשיו, באתי, הגעתי, ואשתי גם חיכתה לי איזה חצי שעה, הלכתי, אספתי את זה בסוף, אתה מחכה לסיפור, אתה יודע, אתה מחכה לסיפור. עכשיו, ספר לך מה עבר עליו, ספר לך מה היה, מה עבר. ואז אני אומר לו, למה? הוא אומר לי, מה זאת אומרת למה? כי אשתי חיכתה את זה, אני אומר, כן, אבל למה? הוא אומר, מה זאת אומרת למה? אמרתי לו, למה אתה חושב שזה מעניין אותי לשמוע, אתה יודע? זה לא מעניין, אבא, לא מעניין, אתה תשחרר. עוד פעם, אז יש מצווה לשמוע אנשים. אנשים רוצים לפעמים לשחרר, אתה יודע, לפעמים אדם רוצה, שב לו על הלב, תהיה לו להשתחרר. יש לו דבר, סיפור ידוע, שזה אחד פעם אחד הגיע להלוויה. בוכה, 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 בוכה. עכשיו, אח שהיה נפטר, שואל את האח השני, מישהו נגש ואומר, תגיד לי, אתה הכרת את האחינו? הוא אומר, לא, לא הכרתי את הנפטר. אז למה אתה בוכה? הוא אומר, לא, האמת, אני לא קשור פה לזה. אני פשוט נאבד לי 100,000 שקל. הייתי מת לבכות, וזה, כן? שלא נעים לבכות ברחוב, אז באתי לכאן, פה כולם בוכים. אני גם בוכה, כן? זה מסר גדול, אתה יודע, לפעמים אדם צועק עליך בבית הכנסת, ואתה חושב שהוא צועק עליך, הוא לא צועק עליך. אשתו עצבנה אותו, אתה מבין? הילדים שיגעו אותו, ויש לו, איך אומרים ביידיש פה, רמה, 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 כן? הצ'פלקה עומדת בדרבקה, זה עולה לך לאולה, אדם זלג, ואז יוצא עליך, חביבי, יוצא עליך עם כל הגשמק, ומסכן, זה לא הוא. עזוב את הבן אדם, מסכן, ואשתו עשה את הבלגן, וגם אשתו זה לא איזה, אמא שלה, וגם אמא שלה זה לא איזה, זה אבא שלה, קיצור בלגן. לכן, לא תחפש אשמים, לא באתי לנצח, לא באתי לצער, לקנטח, לא באתי לנצח.